מפץ גדול כדור עגול ימי בשחר וצומח דינוזאור מטאור אובדן עובד דן הקרח הומו ספנס חייזרים יש מסתורים ברצף תתמדה לשון וצייד חקלאות וכסף פרים מרים משרת האסיה צוסו ימי ביניים מרכבות ואוניות קולומבוס ואמריקאים מטוסים וטקים מלחמות עולם גרעין אדם עלי הרי אחמר לי אינטרנט טלפון ואינסטגרם התקווה שיש כמובן